את יוצאת מהשירות לאומי, את יוצאת מהתיכון, באמת אין לך באמת מאגר רוחני, תורני בפנים. מקום כזה שבאמת מאמין בך, לא סתם, לא חוסם את העולם התורני ומגדיר אותו מראש עבורך, נותן לך את המקום לבחור את האפיק הרוחני שלך. כי לימוד צריך לבוא לידי מעשה, אי אפשר להסתגר בבית מדרש שנה ולהגיד, פסק זמן, חפשו אותי עוד שנה, אני עכשיו לומדת. פתאום הדברים הם לא כל כך ברורים מאליו, מה זה אומר להיות אישה דתית, מה זה אומר להיות אישה, מה זה אומר להיות דתית. הרגשתי שבשביל שהחיים שלי באמת ינקו מקודש, אני חייבת את השנה הזאת. מצב הרוח מסביבך, המציאות היא כמו המציאות בדמיונך. אחד הדברים שמאוד חשוב לנו זה התהליך. בנות באות לכאן כולן לתוכנית מלאה, למסגרת של שנה שלמה, שבוע מלא, ועוברות פה תהליך. הרגשתי איזה שילוב מיוחד שאין בהרבה מדרשות. שילוב מיוחד ממש בין הלימוד הרציני, שכלתני, מעמיק, נותן תשובות רציניות, לבין עירת שמיים אמיתית. זה בדיוק השאלה. השאלה הבסיסית היא מה החוויה הקיומית העמוקה שלנו כיהודים היום. אנחנו בגלות, אנחנו בגאולה. פה בבית המדרש השאלה היא כלי ללמוד, כלי לצמוח. אנחנו לא מפחדים משאלות. אז אומר רב חסדא, במקרה הזה לא צריך לדבר, אז זה הבריתה לא דבר. וגם רב חיסטה מדגיש שמקום למקום זה לא מיני. אני אחרב את הקטע הזה שיש רבנים מסגנונות שונים. זה פשוט מדהים לראות איך במקום אחד משתלבים אנשים מכל הסוגים. כל רב אני מקבלת ממנו עולם שונה, הסתכלות שונה, זווית ראייה, שזה מה שעוזר לבסופו של דבר להתחבר לעצמי. העברה בתוך המדרשה בין הצוות לבנות היא מאוד מאוד פתוחה ומאוד חופשית. הוא נתן לי את עשרת הדברות לא ברעם, ולא בזעם, לא באש ולא בענן, אלא ברכות ובאהבה. העבודה שהבת עושה עם עצמה בלימוד ובבית מדרש, היא פותחת אותה לעבודה בתחומים שהיא לא נגעה בהם עד היום. הם בעצם במילים אחרות אומרות שהתורה נותנת להם כלים טובים להתמודדות גם בחיים. לא רק להתמודדות בתוך הבית מדרש. למה להתעקש להביא לכאן אנשים מאוד שונים האחד מהשני, להביא לכאן עולות מחוץ לארץ, להביא לכאן בנות מהעדה האתיופית. השאלה היא לא צריכה להיות מופנית אליי, היא מופנית לקדוש ברוך הוא. אני לא עושה את זה, הוא מקבץ נדחי ישראל. פעם בשבוע יושבים ביחד לפחות לארוחה דירתית, זה מדהים. זה חשיפה לתרבויות, זה לימוד מהאנשים שלא גדלו כמוך. הדירות בנשמת הן דירות אינטגרטיביות. זה לא במקרה, זה בכוונה תחילה. יש לנו כאן קיבוץ גלויות בתוך דירה. יש בנות מארצות הברית ובנות עולות מאתיופיה, אמנם ותיקות, אבל עולות מאתיופיה. יש כאן ניסיון ליצור אווירה חמה, משפחתית, ביתית. יש כאן זוגות צעירים, יש כאן משפחות, יש כאן גם לימוד לא קונבנציונלי. זמן במדרשה זמן שמאוד בונה. אני חושבת שהעשייה בשכונה מעבר לזה שזה תרומה לשכונה זה מאוד מאוד תורם לבנות. אחד השעות היפות בשבוע זה שעתיים ביום רביעי, שאנחנו יוצאים לשכונה ומתנדבים. בכלל זה מיוחד שהמדרשה לא יושבת באיזה מקום מנותק מהעולם, אלא יושב בתוך שכונה, שכונת פת. שכונה שיש בה הרבה אנשים שגדלו אחרת וגדלים אחרת וחיים אחרת, וזה בונה מאוד את הלימוד, אני חושבת. זה מדהים כמה שזה משפיע. המדרשה הזאת היא בעצם המיקום שלה, ועד שהיא עשתה בעצם, היא הרימה את הקרן של השכונה. הביאה נשמה חדשה, אווירה חדשה לתוך השכונה הזאת. כל חג שמתקיים במדרשה, בעצם יש מחשבה איך השכונה יכולה להשתלב. אני חושבת שאין כזה דבר לבוא ללמוד תורה בלי להקדיש לקהילה. מה זאת אומרת לימוד תורה בלי להתייחס לקהילה? מה, אני לומדת פה לעצמי? הלימוד הוא בשבילי. אבל אם אני לא מיישמת את זה בפועל לחיים של מעשה, אז מה זה שווה? אני מרגישה שיש כאן פתיחות דתית תוך כדי מחויבות להלכה. שזה דבר שאין בהרבה מקומות. זהו, עכשיו יש לי את המקום שלי, כאילו נשמעת. יש פה כאילו עכשיו מקד רוחני בחיים שלי. מי שבאמת רוצה לגדול בתורה, צריכה לבוא למדרשה כמו נשמעת. כל דבר שאני עושה היום זה בכלים שקיבלתי פה. הכל קשור לתוך הקומפלקס הזה שנקרא עולם של תורה, שהוא כבר לא איזה משהו ששייך לאיזה עולם של תורה של מישהו, הוא העולם שלי.
אני קראתי לתהליך שאני עוברת, זה לבחור בדרך של ההורים שלי. אלוקים אוהבו.